עכשיו, תראו, נדבר פה הרבה על פפרצי תכף בהמשך, אבל לפעמים לא צריך שום פפרצי כדי להשיג תמונה שתשאיר אותך פעור פה. כן, העוברים והשבים בראשון לציון קיבלו השבוע את אביבית בר זוהר באמבט קצף באמצע הרחוב. מה הם עשו שמגיע להם כל הטוב הזה? אחד אחרי השני רצים אנשי ההפקה עם דלי מים למלא לאביבית את האמבטיה. אפשר להיכנס? כן. אפשר היה האמת להתחשב יותר במזג האוויר. אבל למה לא מים חמים? שכחנו להביא את התמונה. אני קופאת! אני צמודה ואני חולה. לא, אני קופאת, אתם חולי נפש, זה מים קרים. ההפקה המוזרה הזו מתרחשת באמצע היום בלב אזור התעשייה ההומה של ראשון לציון. הדוגמנית היא הבוסית שמצטלמת לעסק החדש של ה-ABZ, ראשי התיבות של אביבית בר זוהר, מעכשיו יבואנית תכשיטים. אישה תמיד יכולה להרגיש זוהרת בכל מצב, בצחף יותר נכון מאשר רוצה, בכל מקום, לעצמה, לגבר שלה, לסובבים אותה, והבאתי כאן איזשהו ליין תכשיטים ששווה לכל כיס, אם זה קשתות, אם זה כובעים, אם זה צעיפים, כפפות אורסות לחורף, שכל אישה יכולה להרשות לעצמה לראות $1,000,000 מבלי לשלם $1,000,000. במציאות היא יותר יפה, בטלוויזיה פחות. גברברי ראשון שהתאספו מסביב בטח ישמחו לשמוע שבבית שלה יש החורף מקום פנוי לצד אביבית באמבטיה הזוגית. נפרדתי עכשיו מבן זוג שהיה לי. כמה זמן הייתם יחד? חודש בערך, האחרון היה חודש. ובאמת אני מוצאת את עצמי במצב שכל פעם שאני יוצאת עם גבר, קשה לו להכיל אותי. אני אביבית לקהל, ואיתו בבית אני רק שלו, באמת, רק שלו מכל הלב. מר בר זוהר. הוא לא חייב להיות בר זוהר, את יודעת.